וישאו בני ישראל את עיניהם, והנה מצרים נוסע אחריהם, והראו מאוד, ויצעקו בני ישראל אל אדוני. ויאמר אדוני אל משה, מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל ויסעו. ואתה הרם את מתיך, ומתה את ידך על הים, ובקעהו. ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה. ויית משה את ידו על הים, ויולך אדוני את הים ברוח קדימה עזה כל הלילה. וישם את הים לחרבה, וימקעו המים. ויבקעו המים. ויבקעו המים.